בית. אתה לא מקיים את ההוראות של יושב ראש הכנסת. מי אתה? מי אתה? אתה מחבל. אתה צריך להיות בכנסת בסוריה, לא כאן. לא כאן. אני מבקש להוריד אותו מיד. לא יורד. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. אתה מחבל, אתה לא תיתן לי לא לדבר. אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. אתה לא תסתום לי את הפה. אני קורא אותך לסדר פעם שלישית. אתה דיברת על הר הבית. יאללה, יאללה. זה קדוש. זה כי אתם מפנים את הישבנים להר הבית. זה קדוש. חצוף. ככה אתה מתנהג. חצוף. ככה עושה בריון. חצוף. אני לא עוזר. בריון. הוא לא... תסלקו אותו מיד. אני לא מוכן. אני לא מוכן. אני לא מוכן. אין זה. לפי איזה סעיף? לפי מה בחוק? חצוף. אין לו סמכות. ככה לא מדברים. איפה זה כתוב בחוק? יאללה. אתם לא מוכנים.